Oy vehi she'am du lavoy sa'ini vehi she'am du lavoy sa'ini veluni shelo yechad vat umadu la'ini lechalo sa'ini umadu la'ini lechalo sa'ini והיא שעמדו לבוא סייני והיא שעמדו לבוא סייני ולוני שלא יחד בלבד ומד אולי נלך לא סייני ומד אולי נלך לא סייני והקודש בורכי מצילייני מצילייני מיהודם והקודש בורכי מצילייני la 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 oh la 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 Oy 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 chasal sidi Pesach ke yilchusoy Kecham ishputoy vechikubusoy Kashe zuchini zaday rovoysoy kai niske lasoy zoy oy chazal zidi Pesach ke yilchusoy kecham ishputoy vechikubusoy kashe zuchini lesaday rovoysoy kai niske lasoy zoy oy zok shoy chayme oynu koy man kal adas mimunu oy nitay chanu אוי פדיים לציון, אוי בבינינו זך שוי חיימי אוינו כוי מהם קהל עדף ממונו בקור אוי נעל ניתאי חנו אוי פדיים לציון, אוי ברינו. ליל שמירים, ליל שמירים, ליל שמירים. ליל שמירים, ליל שמירים. La shemirim Lail shemirim Lail shemirim Lail shemirim Lail shemirim Lail shemirim Lail shemirim La va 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 shemirim
שויו הקודש בורכי שוי מי אם צפר לוי לקיין אבטוחו סוי לוי ציום מי ארץ מצרים לא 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 שמירים שויו הקודש בורכי שוי מי אם צפר לוי לקיים מבטוחו זוי לוי ציום מי ארץ מצרים היא הלילו הזה לשם היא הלילו הזה לשם היא הלילו שיומר לאברהם היא הלילו שיומר לאברהם אוי בלילו הזה, אוי בלילו הזה, בלילו הזה, אוי בלילו הזה, אוי בלילו הזה, בלילו הזה, אני גויה לזבונך בלילו הזה בלילו הזה אני גויה לזבונך עכשיו אנחנו נעשה שיעור בלושן הקודש אני לא רגיל לדבר בלושן הקודש אבל אני אתאמץ קצת לאלו התלמידים שלא מבינים יידיש חסדה השם יזבורך, אנחנו עכשיו מגיעים יותר ויותר קרובים לחג הקדוש, פייסך, חג המצות. חכמני זכרון לברוך אומרים, בכל דוי ודוי חייב אודם לראות את עצמו כאילו היא יצאה ממצרים. בכל שנה ושנה עם ישראל זוכים לצאת ממצרים. מה זה מצרים? בכל שנה כשאנחנו עושים עורכים את הליל הסדר אנחנו מתחילים את הגודה יש אצלנו מיניק שהאבא לוקח את המצה במפה על הכתפה על הכתפיים וכופף את עצמו וכופף ומראה לילדים כי זה עם ישראל וזה אנחנו יצא ממצרים, עם המצא על הכתפיים, על הכתפיים. בכל שנה הילדים שלי שואלים, אבא, אתה היה במצרים? באמת, היית במצרים? תגיד לי. ילדים, כשראים הצגה, הם שכחים מכל העולם, ממש הם בהצגה, נו. האבא לוקח את המצה ואומר לילדים ככה אנחנו יצאנו ממצרים אנחנו היינו באמצע אפייה של המצות פתאום הקדוש ברוך הוא אומר יוצאים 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 בחיפזון ולקחו את הבצק על הכתפיים רשע אומר למה עם ישראל שם את הבצק בצקים על הכתפיים לא היה להם חמורים גמלים
בשביל לחבב את המצווה, המצווה, אני רוצה לקח איתי את, את המצות. והיה חם מאוד, פתאום זה מצה. הילדים שואלים, אבא, באמת, אתה היה, היית במצרים? כן, כן. מה זה מצרים? מצרים, חכמינו זוכר לברוך אומרים, מצרים זה מילה כמו משל. זה היה במציאות, כשהיה עם ישראל במצרים, אבל זה שם משל לכל הצרות. כל הצרות על שם מצרים, על שם כל הצרות. כל מה שאדם עובר, זה נקרא מצרים. מצרים, הרי הקודש אומר, מצרים זה שתי מילים. מצר ים. מצר זה הים שלי, הים זה ים החוכמה, המוח שלי, המחשבה שלי, במצר. אני עבוד. אני עבוד. אני בייאוש. אני לא יכול לחשוב שיהיה לי עוד טוב. אני בצרה, אני שוכח מכל העולם, אני שוכח מהקודש בורכי, אני רואה רק את הצרה, רק את היסירם, המוח שלי במצר, אני לא יכול לחשוב שיהיה לי שעוד יהיה טוב. אבל כשאדם זוכה להתקרב לצדיק, למשה רבני, לרבני הקדוש, מגלה את האמונה שיש בורא עולם, כל מה שעובר עליך, כל מה שעובר עליך, הכל מן השמיים, הכל בהשגחה, זה לא סתם מקרה. קרה לי איזה אסון, קרה לי איזה בעיה. לא, זה בדיוק, חכמינו זוכרים וברוך אומרים, כשאדם נוקב את אצבעו מלמטה, פתאום היד שלי על השולחן, פתאום האדם עובר, דפקתי את האצבע שלי. מכריזין, זה היה מכריזין מלמעלה, באותו רגע, באותו שעה, יהיה איזה כאב לך. הצדיק מגלה שיש בורא, שיש בורא. הכל מושגח. הכל בהשגחה. זה לא סתם כמו ש עם הסעולם חיים. יש מקרה, יש מזל, יש טבע, זה כלום, זה הכל מן השמיים. ואם אדם רוצה, יכול לזכות לזה, לצאת ממצרים, לצאת ממצר היום. פתאום המוח שלי ברחבה. לא, אני חושב, נו, אני עכשיו עובר בעיות, אני עכשיו עובר צרות, אני עכשיו עובר ייסורים, אבל ברוך השם, אני מקבל את זה באהבה, אני יודע שהכל משגח בורא העולם, ואני אתפלל על זה, ואני אבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תרחם עליי, אין לי כוח לסבול, תרחם עליי, אני רוצה קצת הרחבה, אני רוצה קצת, אבל העיקר זה המוח, כאן זה המוח, בוא תראה איזה דבר נפלא. אדם הולך לרופא, עכשיו בארץ, כל הארץ צריכים לקחת חיסון ולדקור את עצמם. נו, אדם אומר לרופא, בוא, עכשיו, נו, תעשה, תן לי דקירה. תן לי זריקה, אבל זה כמו דקירה, לא? זה לא... אם זה מחיב, כואב, אבל אומר תודה לרופא, תודה באמת, תודה, נו, יהיה טוב, מה? ותראו, ילדים, הם שונאים את הרופאים. ממש יש מלחמות בבית כשצריכים לקחת את הילדים, ממש זורקים על הרצפה, אומרים, לא, אני לא הולך לרופא, לא אני אוכל... אבל צריכים, יש לך מחלה, שם ישמור, צריכים לקבל קצת טריפות, לא. אבל האדם מבוגר, יודע, זה לטובתי. הרופא לא שונא אותי, זה לטובתי. פתאום הרופא אומר, צריכים לעשות סרג'רי, איך אומרים סרג'רי? ניתוח, שם ישמור. אתה הולך לרופא, אתה רק תחרוף.
אתה נשכב על, על, על המיטה שם בבית חולים, נו, באהבה, נו, בכיף, לא בכיף, אבל אני מסכים, אני עושה את זה. מה? אדם, אתה, אדם מרוצה ש, ש, שיעשה לו ניתוח, ש, שיחתוך את הבטן שלו, שיחתוך את, את הרגל שלו, כן, אבל אני צריך להיות, להיות בריא. יש לי, יש לי מחלה שם ישמונו, וכשמתעורר מה, מה, מה נתוח, מביא מתנה לרופא, תודה, תודה מאוד. מה? יש לו קצת שכל, יודע שהרופא לא שונא אותו, פשוט רוצה טוב, לעזור לו. צדיקים, יש להם עוד קצת שכל, עוד יותר שכל, הם יודעים, אפילו לא יודעים למה, איך, מה, כל הקישות שיש על הקדוש ברוך הוא, אבל אין להם קישות. הקדוש ברוך הוא זה עושה רק, רק לטובתי, לא עושה לי רע, אין רע. מראש סיפר שהיה אצל הצדיק, המגיד ממזריץ' זה חיסא יוגנלייני. שמעתם מה המגיד? מגיד? היה תלמיד הגדול ביותר מהבעל שם הקודש, זה חיסא יוגנלייני. פעם התלמיד, התלמיד נכנס להמגיד. שאלו, חכמינו זוכרים לברוך אמרים במסכת ברוכס, שיש חיוב, חייב אדם, חייב אדם לברך על הרע כשם שמברך על הטוב. איך אדם יכול לברך, תודה השם, על הרע כשם שאני מברך על הטובה? זה לא, זה לא... איך עושים את זה? המגיד הקדוש אמר להם, תלך לבית מדרש, יש לי שם תלמיד אחד בשם רב רבזישה, זכוס היוגנלני, היה האח של הצדיק רב רב מיילך מלזנסק, זכוס היוגנלני, הוא יתרץ לכם את, את השאלה שלכם. נו, הלכו בבית מדרש, רב רבזישה לא היה מפורסם לצדיק, כשהרב חי, לא, לא יודעים, התלמידים הם... כולם שומעים. נו, אומרים לו, שלום, שלום, כבוד הרב, יש לי שאלה, מה אתם רוצים ממני? כן, הרבי אומר לשאול, הרבי אומר, אני מוכן הכל לעשות בשביל הרבי. מה הפירוש במסכת ברכות, חייב אדם לברך על הרע, לברך על הרע כשם שמברך על הטוב? איך יכול להיות? אומר להם, רבי זישה, תסלחי לי, תסלחו לי, אתם, אתם בטוח שהרב שלח אתכם, שלח אתכם עליי? אני לא, אני לא יכול, אני לא יכול לתרץ את, את, את השאלה בשביל שגם אני לא מבין את, את הגמרא. אני לא מבין שאלה אחרת. מה זה רע? מה זה חייב אדם לברך על הרע? מה זה רע? הכל מה ש, שעובר עליי זה, זה רק טובות, בשביל ש, שזה מהקודש בורכי. אין פה מקרה, מזל, טבע, קרה לי, אסון, הכל מושגח בהשגחה, אני לא מאמין. אז הם הבינו מה זה הפרש בגמרא. הרב רבזיש, אתם חושבים, הרב רבזיש היה לו ספה גדול בבית, והיה יושב עם, עם הרגל אחד על השני, היה שותה קופי, ממש היה לו, היה לו, נו, רהיטים, ארמון, כסף, הרב רבזיש לא היה לו כלום, כלום. היה אני, הצדיק מקומרנה, זכי סוגרני, אומר, מספר, שהיה זמן, שהרב רבזיש לא היה, לא היה לו מה לאכול, ונעשה לו נס, פתאום, משן אחד, היה נוטף חלב, עם משן השני, בצד השני היה נוטף דבש, כמו הנס שהיה במצרים, כשהמצרים היה רוצים לקחת כל עם ישראל, הילדים, לשלוח בים, לזרוק לים, המלאך היה נוטל כל הילדים, הולכים את הילדים בתוך השדה, אצל... אצל עצים של תפיחים, ושם היה להם נס שהיה נוזל בתוך הפה, חלב ודבש,
מזה היה, הם היה אכלים, בשביל שלא היה אדם שהיה חשוב שיהיה לו הזכות לפרנס את רב זישן. כל יום רב זישן היה יושב בסמדריש, והיה מתפלל, ריבונו של עולם, אני זישה רעב. יש אנשים שיש להם זכיסם, עושים מצוות, מגלגלים זכיס על ידי זכאי, נותנים, יכולים לתן צדקה לצדיק. יכולים לתן צדקה לצדיק. זה לא סתם אנשים, אין להם את הזכות הזאת. אנשים חושבים שנותנים צדקה, אולי הם לא נותנים בכלל צדקה. יש אנשים רמאים, נוחלים, צבועים, סתם הולכים, עושים ככה, אני חולה, אשתי חולה, רחמו לסלם, הראש היה מזיר, כל פעם היה כותב באשר בנחל, אדם שרוצה ללך לקבץ כסף, תגיד את האמת, אני נצרח, אין לי פנסה, אם אתה תגיד, אני לא יכול ללך, חכמנו זכרונו לברוך אמרים במסכת ספיה, בסוף, מסכת ספיה במשנה, אדם שעושה את עצמו כמו פסח, נו, אין אמס מן הזקנה עד שיהיה פסח. אדם שעושה את עצמו חולה, כמו משותק, איך אומרים? משותק, חמון לצון, השם ישמור. מה שיכול לקרות. יש אנשים נותנים צדקה, אבל צריכים לזכות, לתן צדקה, זה אמס, זה אמס לצדוקה, זה צדוקה שבאמת זה צדקה. הרב רב זישה היה לו כלום, היה אישה של, אשתו של רב זישה היה, קוראים לה גננדל. אני לא יודע אם בארץ יש את השמות אצל נשים ביידיש. יש פה גננדל. היה אישה רעה, ממש הציק את הציקה את רב רב זישה כל פעם, מה שרב רב זישה אמר, היום בהפך, אמרה בהפך, אמרה הפך, פעם היה רב זישה מאוד מאוד חלש, פתאום נרדם, חלם לו חלם שהולך בעולמות, פתאום רואה גהנם, עונשים קשים, מרים, היה לו ממש, היה מפחד, התחיל לצעוק באמצע החלום, פתאום בא אצלו מלאך מן השמיים, אמר לו, זישה, זה לא לך, זה לא בשבילך, אתה יש לך גננדל זה מספיק, זה הגהנם שלך. כשתורר, התחיל להגיד לאשתו, גננדל, עוד, תצעקו עוד, נו, תצעקי עוד, נו, עוד, אם אני זוכר עם כל הבעיות שיש לי פה להתפטר מהעונשים בעולם האמס, נו, אני מסכים לזה. עם כל זו, זה בזה שאומר להם, אני לא מבין, מה זה רע, כל מה הקודש בורכי. בקיצור, הקיצורם, עכשיו אין לי זמן להגיד תוירוס. דרושס, עכשיו אנחנו צריכים להכין את עצמנו לפסח. אני מבקש מכולכם, תלך הביתה, תעזור את האמא. אין מילה כזה בין הזמנים. הראש היה אומר כל פעם, פעם אחת יש בחיים בין הזמנים. מתי? בין המיטה לקבירה. זה נקרא בספרים, בין הזמנים. עכשיו אין בין הזמנים. או אתה בא לישיבה, אתה לומד את השיעורים שלך, קצת חומיש. עכשיו אנחנו סיימנו עוד ספר. בוא, תסתכל מה זה צדיק, מה זה מויפס. צדיק תופס בחור שמונח בשטיות שלו, כל הראש שלו, עם מה שחושב, זבל, כל ה...
שם ישמור, פתאום לקח חומיש, חומש, מעביר סדר, כל יום, ביום ראשון, עד שני, ביום שני, עד שלישי, כל יום קצת קצת, פתאום גמרתי את, את הפרשה, הפרשה עבר איזה פרשות, נו, כמעני ספר שמוס, זה צדיק, זה מויפוס, אנחנו זכינו, התקרבנו להיך לקודש למרש, היה מדבר מזה עוד הפעם ועוד הפעם, עוד הפעם, תפתח חומש, אתה הולך עם שטריימל ואתה הולך עם גרביים לבנים, אתה דוימר, למה לך השם צבקות, אבל אתה לא לומד, אתה לא פותח ספר כל השנה, עוד מעט אנחנו מסיימים עוד שנה, ואנחנו אומרים ביום כיפורים, מיום כיפורים זה, אוי, עד יום כיפורים, איי, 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 אני לא פותחתי אף ספר אחד כל השנה. אני רואה שאני חסיד, אני הולך ואני יש לי דעות עם כל מה שקורה. אני בסמדר שאתה רואים אנשים אחרי התפילות מדברים כוחזך, מתלהבים, זה שייגץ וזה צדיק והוא מרחמון לצלון, הוא צריכים לנדות, לנדות אותו, והוא ממש צדיק. מה איתך? מה איתך? תסתכל עליך, תסתכל על עצמך, מה איתך? פתח את הספר, תתבייש, עבר חורף. בברסלב יש איזה שיר, עבר קציר, קל הקיץ, ועדי אלוהי נושן אני, עבר קציר, קציר, עבר קציר, קל הקיץ, עבר קציר, עבר חורף, מה עשית? אם היה לך קצת אמונת חכמים, קצת תמימות, קצת שכל לציית, קצת שכל לזרוק את השכל, היה, כמה זמן לקח, חומש כל יום? חומש, 5 דקות, קצת חומש, ברוך השם, גומרנו את ספר שמוס, ביום ראשון אנחנו מתחילים ספר ויקרו, אין מילה כזה בין הזמנים, אחורים, אין מילה כזה בין הזמנים, יש מילה כזה, צריכים לעזור בבית, כן, מקודם יום טוב פסח, אני הולך הבית, ואני עוזר בבית, זה מצווה מאוד, מצווה חשובה, לעזור לאמא. איי, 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 אם בחורים היה יודעים מה זה הורים, מה זה לעזור לאבא, מה זה לעזור לאמא. יש בחורים, באים הביתה, מהפכים את כל הבית לגהנם, הופכים את כל הבית לגהנם, צועקים, משתוללים, עם כל המשפחה, במקום לעזור לאמא, אמא, מה אני יכול לעזור? מה אני יכול ללך לקנות? מה אני יכול, מה אני יכול? אולי אני יכול לקחת כל הילדים קצת לגינה, אולי אני יכול, אולי אם אתה תלך קצת לטייל, את תלכי קצת לטייל, אני אהיה בבית, אני אשמור על הילדים. אין מילה כזה בין הזמנים, צריכים להכין את עצמנו לחג הקדוש. עוד מעט אנחנו זוכים לשב בליל הסדר. נו, אנחנו זוכים לעשות את כל המצוות, לאכול את המצה הקדוש. מצה הקדוש, אנחנו זוכים, כשאוכלים את המצה, זוכים לאמונה, זוכים לרפואה. אם אדם שומע לצדיק, מציית את הצדיק, יכול לכל דור ודור, לא בכל דור ודור, בכל יום ויום, בכל רגע ורגע, לצאת ממצרים. אין לי את המוח הקטן שהיה לי בעבר. היה לי, מה יהיה, אני מפחד, אני לא, מה יהיה, איפה יהיה לי כסף, איפה לי זה, דואג ודואג ודואג, דואג לה, דואג לה. הגמרא מספרת, כששלום המלך רצה לבנות את הבית המקדש, יש מצווה שאסור לבנות את הבית המקדש עם ברזל. נו, איך מחתכים את האבנים?
אסור לחצוף, אסור לעשות את ה, את ה, את ה, את האבנים יפה עם, עם ברזל. מה יעשה? יש תולעת, שמיר. ממש הקדוש ברוך הוא ברא תולעת, אתה מניח את התולעת על, על, על האבן, פתאום מחתכת. נו, איפה שלום המלך יכול למצוא את התולעת הזו? מה? הלך למצוא את המלך של השדים, אש מדי. בקיצור, אני לא אספר את כל הסיפור, אבל על הדרך, כשהיה עם אש מדי, עם המלך של השדים, פתאום עוברים חנית של, חנות של שיח, של נליים. ואש מדי, המלך של השדים, צוחק. צוחק. מה צוחק? שלום המלך שואל לו, מה אתה צוחקת כשעברנו את החנות של הנעליים? אשמדי אמר לשלום המלך, אתה זוכר כשאנחנו עוברים את החנות של הנעליים, היה אדם שביקש של המוכר נעליים, אני רוצה נעליים שיחזיקו 7 שנים. אין לי זמן כל יום עוד נעליים. 7 שנים. נו, מה צחקת? אני צחקתי שאני יודע שאין לו עוד 7 ימים לחיות. נו, השדים יודעים. אין לו עוד 7 ימים. הוא דואג, צריך נעליים ל7 שנים. לא יודע שעוד 7 ימים. נו, אמר לך, מה בסבב? נגמר את החיים. נו. אנשים דואגים, מה יהיה, איך יהיה לי כסף לחתן את הילדים? אתה דואג עכשיו? מה, איפה יהיה לי כסף לשנה הבאה? יש לי כסף לעוד חדשים? זה מצרים, אדם ממש, אדם מחפש צרות, אדם בוא נגיד אפילו אדם שמשמור עובד ממש צרות עכשיו, יש, צריך רפייה, צריך אישיות עכשיו, אבל אם אתה לוקח את האמונה, הקדוש ברוך הוא מביא את זה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה. אם אתה אין לך כוח, יש לך עצה, תבקש, ריבונו שלום, אין לי כוח. ריבונו שלום, אין לי כוח. תגיד מילים, מילים פשיטים. גם בברסלב יש בלבול, בלבולים. He's boy to this. אדם לא. קשה לאדם לדבר פתאום, לא מרגיש את הקודש בורכי, בפרט בתחילת התקרבות. אני יכול לדבר עם בן אדם, אני יכול לדבר עם אנשים, סתם לשב בחדר ריק, בחדר לבד, ריבונו של עולם, אבל תגיד מילים, ריבונו של עולם אין לי כוח עוד, ריבונו של עולם... אני צריך נס, אני צריך ישועה, אני צריך כסף על יום טוב, אני צריך שידוך, בחורים רוצים להתחתן, אף אחד לא מבין מה שעובר על בחורים, אף אחד לא יודע, בחורים רוצים להיות טוב, רוצים להיות אנשים כשרים, אני אתם מבינים מה שאני מדבר, בשביל שאני לא רגיל, כשאני מדבר בלושי קודש, אני מרגיש שאני לא יכול, צריכים לך שרוס ברנגן, איך אומרים? אני לא יכול להסביר את עצמי בלושי קודש, אבל אתם מבינים קצת? אף אחד לא מבין את הצער של הרווקים, רווקות, בחורים, בחורות. אף אחד לא מבין. רוצה להיות טוב, אני רוצה לפגום בברית, אני רוצה לעשות עבירות, שטיות, אני רוצה להסתכל זבל, אני רוצה ללך רחמון לצלון על מקומות המתנופים, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות טוב, אבל אני פלאגיב, אין לי כוח, ריבונו של עולם, תעשה נס, אני צריך שידוך, אני רוצה לחיות חיים טהורים, חיים נקיים, לא עם עבירות, אני רוצה להיות טוב. זה נקרא איזבוידדס אצל רבנו.
איפה שאתה נמצא, אתה שומע, גם עכשיו באמצע הדרשה, תגיד עם, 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 ביחד, ריבון שלם, אני רוצה להיות טוב, אני רוצה להיות כושי. אין לי, אין לי שום הרגיש למצוות, אין לי שום, אני לא, פסח, פסח, מצות, מצות, חומץ, חומץ. אין לו משנה לי, ליל הסדר, ליל תשבב, ליל ניטול, ליל פורי, מה, בוא נשלם, אני כל כך רחוק, רחוק, רחוק ממך, ריבון שלם, קרבנו לתורסיכו, קרבני, ריבון שלם, אני, הת ליבני לירא שמיכו, ותאר ליבני לא עבדכו באמס, ריבון שלם, זה העצה של הצדיק, זה העצה של משה רבני, זה, אם אדם מציית את רבנו, אם אדם, אם אדם הולך קצת, קצת לטייל, קצת, נו, נגמר את, את ארוחת ערב, תגיד לאמא, קצת, אני הולך סתם, אני מסבב את, את הרחוב. קצת, זה, זה בעצם, גם ב, ב, באופן רפאי, זה, זה, לא, זה, זה, זה טוב, מבחינת גשמי, סתם, קצת לטייל, להתעברר, ותגביע את העיניים שלך לשמיים, ותגיד, ריבוני שלו, אני לבד, אף אחד לא מבין מה שאני עובר, אף אחד, אף אחד, כי יש אלו אומרים, תעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה, אבל אני לבד, אני רוצה באמת להיות, להיות דבוק בבך, ריבוני שלו, אבל זה, אני לא, נראה לי שאין לי שם סיכוי, אין לי שם דרך, אבל אני מאמין שיש לי, שגם יש לי דרך איך לחזור. אני מאמין, רבני אומר שאין שם יוש בו אלם, אני מאמין שיש לי דרך, בוא נשלול, אני רוצה להיות טוב, אבל עכשיו אני מבקש מכולכם, אתם צריכים לעזור בבית, אתם רוצים להתחתן, כן? אבל אתם צריכים גם להיות נכונים להתחתן. מה זה אומרת? צריכים לעזור אישה. צריכים לעזור בבית. לא יכולים סתם לבוא הביתה לאכול ולשתות ולישון. בסדר, ביי. מה זה ביי? צריכים לעזור בבית. זה כל כך קשה להורד את הזבל? כל כך קשה. זה כל כך קשה לנקות את הכלים. תעזור את האמא. זה מצווה חשובה מאוד מאוד. בפרט עכשיו, קודם חג הפסח, צריכים עזרה בבית, נו. אין מילה כזה, בין הזמנים. מה זה בין הזמנים? או אתה לומד, תיקח חומש, תיקח משנייס, תתחיל לגרוס, נו, עוד פרק ועוד פרק ועוד פרק, אתם מבינים לפי קודש? לא? רק יידיש? לא מבינים אלו שקודש? תיקח משנה, תגיד עוד פייריק ועוד פייריק משנה, אתה לא מבין מה שאתה לומד? הבני אמר שיכולים לגרוס בלי הבנה, בלי הבנה, זה ינקה את הדמים. רבני אמר בליקוטי מרן חלק א' סימן ע' ב', רוב עולם, מה היצר הרע שלהם? לא מלאך, אדמים רוסחים שצריכים לנפס אוס לאטן, צריכים לזכך את הדמים. איך מזכחים את הדמים? תוירי ותפילה, תיקח משנה, תגיד את המילים, האם ישראל כהן, אש, מה, בערבית, משרש הכהנים, אנחנו, אני לא מראה משהו, תגיד את המילים. פתאום יהיה אנשים שיהיה לכו חברים, מה אתה קורס משנאי, זה לא בשבילך, זה רק לך לשים. בקיצור, פתאום יהיה לכו חברים, פתאום אדם לוקח משנאי, לוקח גמרא, רוצה ללמוד קצת בלי הבנה, פתאום יש לו חברים, פתאום יש להם כל הדרכים איך ללמוד. איפה היית אתמול? איפה היית שלשום? אל תסתכל על אף אחד, תיקח משנה, תיקח גמרא, תלמוד עוד דף גמורה ועוד דף גמורה. בהמשך הזמן ייפתח את המוח שלך. בהמשך הזמן, זה לקח זמן, אבל צריכים סבלנות. אין מילה כזה בין הזמנם. או תלמוד, או תתבודד, או תלך לאכול, לישון, או לך לעזור בבית.
נו, אי בי שתהרף, השם, השם יעזור, שיהיה לכם חכוש ושמייך.